יבמות, דף ס"ז, מתחילים בעזרת השם, דף ס"ו עמוד ב', תשע שורות מלמטה, מספרת הגמרא, ההיא איתתה. הייתה אישה שכשהיא באה להתחתן, לה לי לגעברה, הביאה כדי להתחתן, היה לה משלה, איצטלה דמילתה. היה לה בגד מאוד יקר. גלימה שעשויה מצמר נקי במיוחד. בזמן התלמוד, בגד היה דבר מאוד יקר. אנשים לא היה להם ארונות מלאים, בגדים, סוגים שונים. אם אדם היה לו בגד מיוחד לשבת, זה היה חידוש. אדם יש לו בגד לשבת, עוד בגד, או-אה. להרוג בגד, היה מלאכה קשה מאוד, צריכים להכין את החוטים ולעשות את הבד, חוט, היו טובים כל חוט בנפרד, היו אמנם כל מיני מכונות, אבל הם לא היו מכונות חשמליות, היו מכונות מאוד פשוטות, איך היו עושים ככה את הבד, ואז עד שהיו תופרים את הבגד, היו צריכים להשתמש עם מחט, כל בגד היו צריכים להכין במיוחד עבודת יד. כל בגד היה דבר יקר מאוד, אם זה היה מצמר נקי, ועוד יש אומרים שזה היה משי, ככה מבאר הר"ן במסכת מועד קטן דף כ"ח עמוד ב, איצטלה דמילאטה, הכוונה גלימה של משי, אז בוודאי זה בגד יקר מאוד. עד כדי כך זה היה בגד יקר, שכשהאישה באה להתחתן, היא ביקשה מבעלה, לפני שהיא מתחתנת, שהיא רוצה לקרוא לשמי, שיעריך את הערך של הבגד הזה, ואחרי שקראו לשמיים והוא העריך את הערך של הבגד, מן הסתם זה היה ערך גבוה מאוד, דבר שיש לו חשיבות, הלכו ורשמו בכתובה. הבעל התחייב בכתובה של האישה, שהוא מקבל את אותו בגד, והערך, כמה שהוא שווה כעת, הוא מכניס לתוך הכתובה והוא מתחייב שאם בסוף היא תתאלמן או תתגרש מהנכסים שלו יצטרכו לתת לה את הערך כמה שהבגד הזה שווה או שהביאו לה את הבגד הזה בעצמו. אם הערך של הבגד יהיה יקר אז ייתנו לה את הבגד עצמו אבל אם הערך שלו ירד הוא עוד יוסיף ויקחו מנכסיו את ההפרש וישלמו לה כדי שהיא תקבל בסופו של דבר את הערך כמה שהבגד שווה כעת בזמן שמתחתנים. וכתבו את זה בכתובתה. בסוף שכיב בעלה מת. שקלו היתמי, לקחו היתמים את הבגד הזה ופרסו המיתנא. פרסו את הבגד הזה על אותו מת. אמר רבה באותו רגע קניה מיתנא. הבגד הזה נאסר בהנאה, כביכול המת קנה אותו, כי דבר שהוא, מש, שהוא משמש את המת נאסר בהנאה. כיוון שהבגד הזה, כיסו איתו את המת, הבגד נהיה אסור בהנאה. וכעת אי אפשר לתת את הבגד הזה לאישה. אמר לי חכם בשם ננאי, שהיה ברי דרב יוסף, שהיה ברי דרבה, אמר לרב כהנא, איך יכולים לקחת בגד שבכלל לא שייך להם ולא שייך לאבא שלהם, ולייחד אותו לצורך המת, ולאסור אותו בהנאה? ואמר רבה, אמר בשם רב נחמן, הרי יש ויכוח שראינו בתחילת העמוד, נ"ס סוף עמוד א', תחילת עמוד ב', כשאישה מכניסה למשל כלים או בגדים לבעלה כשהם מתחתנים. אלה כלים שלה, זה בגד שלה. והולכים ושמים ומעריכים את הערך של אותו כלי או אותו בגד, וכמה שהוא שווה רושמים בכתובה, והבעל מתחייב שהכלים האלה כמובן נשארים של האישה. אבל הוא מוכן לקחת על עצמו שאם הערך של הבגד ירד, אם הערך של הבגד ירד, הוא מבחינתו משמר את הערך כמה שהוא שווה כעת, ובסוף כשהנישואין יופסקו על ידי שהיא תתעלמן או תתגרש, היא תקבל מה שהיא הכניסה באותו שווי. מקרה שבו אנחנו כעת עוסקים. מה שהיה עם האצטלה הזה של, ה... של היקר הזה, של הצמר או משי. אותו מקרה בדיוק. והיה ויכוח, מה יהיה אם אחרי שה... נאמר הבעל גירש או מת, והאישה אומרת, אני רוצה את הכלי עצמו, את הבגד עצמו, ולעומת זאת הבעל או היורשים טוענים, לא, אנחנו נשלם לך את הערך של הבגד, זה מה שהתחייבנו לך בכתובה. כמה שהערך של הבגד בזמן הנישואין, אנחנו משמרים את הערך שלו. זה שנשלם לך, אנחנו לא רוצים לתת לך את הכלי או את הבגד עצמו. רב יהודה אמר, היא צודקת, היא צריכה לקבל את הכלים עצמם. רבי עמי אמר, הוא, היורשים שלו צודקים. נותנים לה את הערך מהנכסים של הבעל, אבל לא נותנים לה את הכלים עצמם או את הבגד עצמו. וכמו מי ההלכה, ואמר רבה, אמר בשם רב נחמן, שבוויכוח הזה הלכה כמו רב יהודה, שהיא אמורה לקבל את הבגד עצמו, והגלימה הזאת היא שלה. אז איך יכלו להשתמש עם הגלימה הזאת, לייחד אותה לצורך תשמישי המת ולאסור אותה בהנאה? אז רב כהנא אמר לי, אמנם אתה צודק, שאם האישה רוצה היא יכולה לגבות את הבגד עצמו, אבל זה בסך הכל מכיוון שזה משועבד לה. זה לא שזה שלה, היא יכולה לדרוש, אני רוצה לגבות את הבגד, אבל כל זמן שהיא לא גובה את הבגד, גם רב יהודה מודה שהבגד הזה או הכלי של שם הוא בכתובה, שייך לבעל, לעניינים מסוימים. ואפילו שזה משועבד לאישה, בכל זאת, ברגע שהוא נאסר בהנאה, השיעבוד מתבטל. כמו בשלוש דוגמאות שהגמרא מביאה. מי לא מודה רב יהודה דמחוסר עינה, שהאישה כדי לקבל את הכלים אמנם זה מגיע לה אבל היא צריכה לגבות אותם הכלים לא שלה שהיא יכולה ישר לקחת אותם בלי לבוא ולגבות ולבקש ולתבוע לקבל את הכלים וכיוון שזה רק משועבד אליה אבל בעצם מבחינה מסוימת זה ממון של הבעל ויורשיו כיוון למחוסר גוביינה, זה ברשותי קאי, זה עומד ברשותו של הבעל עד שהיא גובה את זה ממנו וכשהבעל מת זה עובר לרשות היתומים וכשהם פרסו את הגלימה על המת יש... לקחו את זה כדי שהמת ישתמש בזה השעבוד של האישה פקע על ידי שזה נאסר הרבה ורבה לטעמי הולך לשיטתו דאמר רבה בשלוש דוגמאות כמו שאמרנו למשל הקדש, רש"י מבאר, היה לווה שהיה זקוק לסכום של ממון. הוא בא אל המלווה, ביקש ממנו הלוואה. המלווה אומר לו, אני מוכן לתת לך הלוואה, אבל אני רוצה איזשהו דבר שיבטח לי את ההלוואה. תן לי בבקשה איזה נכס שיש תעבד לחוב. אמר לו, בסדר גמור, הדירה משועבדת. שעבד לו את הדירה. נתן את ההלוואה, אחרי שהמלווה נתן את ההלוואה, הלווה הלך והקדיש את הדירה לבית המקדש. אומר רבא, אמנם הדירה יש עליה שיעבוד, אבל ההקדש מפקיע מידי השיעבוד, וחל עליו הקדש באמת. מקרה שני, דוגמה שנייה, חמץ. אדם הלך ולקח הלוואה מנוכרי, הנוכרי אמר לו, אני מוכן לתת לך הלוואה, תן לי בבקשה איזה דבר. שישתעבד להלוואה, שאם לא תוכל לשלם כסף, אני אקח את החפץ הזה. אמר לו, יש לי כאן חבית של משקה חריף, עתיק, יקר מאוד, אני משעבד לך אותו, אבל זה חמץ. אני משעבד לך אותו. מגיע פסח, אם היהודי לא עשה מכירת חמץ, חמץ שנמצא ברשותו של היהודי נאסר בהנאה. אפילו שהגוי צועק, אבל אני, החמץ הזה משועבד אליי, אסור ליהודי לתת את החמץ הזה בשביל לשלם את החוב, כי החמץ הזה נאסר בהנאה, אפילו שהוא היה משועבד לנוכרי שיוכל לגבות עם החמץ הזה את החוב שלו, כי החמץ גם כן מפקיע מידי השיעבוד כשמגיע פסח. וכן, מקרה שלישי, דוגמה שלישית, שחרור. לווה בא ללוות כסף מהמלווה. המלווה אומר לו, אני מוכן להלוות לך, תן לי בבקשה איזה דבר שישתעבד לחוב, כדי שאם לא יהיה לשלם, אני אגבה את הדבר הזה. אמר לו, לא, אתה יודע מה? יש לי עבד, אני משעבד אותו אל החוב. לא שילמתי, קיבלת אותו. טוב, נתן לו את ההלוואה. אחרי שקיבל את ההלוואה, הלך האדון, שחרר את העבד כנעני. השיעבוד, השחרור מפקיע. כל אחד מהשלוש דוגמאות שהזכרנו. הקדש, חמץ ושחרור, אמנם הם ישועבדים, אבל ברגע שהם נאסרו או שחרר... מפקיעים מידי אישי עבוד. גם הגלימה שועבדת לאישה אמת, אבל האיסור בהנאה שכעת הוא נאסר על ידי שהיורשים ייחדו אותו. לצורך המת, הפקיעה את השיעבוד והגלימה נאסרה. אמר רב יהודה, אישה באה להתחתן, רוצה להביא כלים. כלים שלה, היא רוצה שהבעל יתחייב לה שאת הערך של הכלים האלה, אם הם יישברו או ייפחתו, היא תוכל לגבות מהכתובה, היא תוכל לגבות מהנכסים. היא הכניסה לו שני כלים יקרי ערך, זהב טהור, מרובה קרת, משובץ ביהלומים ואבנים טובות. מאחד מהנסיכים לפני אלפיים שנה, משהו יקר מאוד. אלף זוז. שני כלים כאלה, אלף זוז. בא להתחייב בכתובה שהנכסים שלו משועבדים לכלים האלה. כמו מה שקראנו צאן ברזל, דהיינו, הכלים האלה, לא משנה מה הערך שלהם יהיה עוד שבעים שנה, ברגע שמתגרשים או היא מתאלמנת מהנכסים של הבעל, האישה מקבלת את הערך כמה שהם שווים כעת. ובסוף הערך שלהם רק עלה והשביח. שבחו ועמדו בזמן המיטה או הגירושין של הבעל על שני אלפים זוז כפול. אז אין שאלה שאחד מהכלים, לפי דעתו של רב יהודה, שהיא יכולה לקחת את הכלי עצמו, בוודאי נוטלתו בכתובתה. אבל, ואחד, הכלי השני, שהוא הרבה מעבר לסכום שזה היה שווה בהתחלה, תקנו שהיא נותנת דמים, מעות, לבעל או ליורשים, ובעל כורחם נוטלתו, מפני שבח בית אביה. החפצים שהיא הביאה מבית אביה תקנו חכמים שתוכל לקחת אותם כשהיא חוזרת לבית אביה. מהי כמשמע לן? מה החידוש כאן? שמשום שבח בית אביה, אנחנו אומרים שהכלים שהיא הביאה דידה הווה, נחשבים שלה? האמר הרב יהודה חדא זימנה, כבר אמר את זה בתחילת דף ס"ו עמוד ב', כמו שאמרנו קודם, שאם היא אומרת אני רוצה את הכלים שהבאתי אל תשלם לי את הערך שלהם שהיה בזמן הן... של הנישואין שהתחייבת, אלא אני רוצה אותם עצמם, מדהים איתם, ומקבלת את הכלים עצמם. עונה הגמרא כאן החידוש גדול יותר. מהו דה דתימה, היית יכול להיות סבור לומר שדברי רב יהודה נאמרו הנמי ליחא דמטיה למשקל בכתובתה, מקום שהערך של הכלים כלול בערך שהוא התחייב לה עליהם בכתובה. אז היא יכולה לגבות את הכלים עצמם. ולדרוש שלא ישלמו לה את ערכם. אבל, לדרוש לקבל מהנכסים של הבעל את הכלים האלה כשכעת ערכם מעבר לערך שהתחייבו לה בכתובה, ומיתן דמי היא תוסיף כסף ומשקל וכך תיקח את הכלי הנוסף? אולי לא. גם מה שלפי רב יהודה, גם את זה מחויבים לתת לה, משום שבח בית אביה. כמו שכבר אמרנו בתחילת הפרק, ישנם כשאישה מתחתנת עם בעל והיא מביאה נכסים מבית אביה, היא מעוניינת להכניס את זה לרכוש המשותף בנישואים, אבל היא רוצה שהנכסים שלה יישארו שלה. זאת אומרת, אם היא גירושין או מקרה של שהיא תתאלמן, היא רוצה לבטח את עצמה, שמה שהיא הביאה לא ילך ליורשים, אלא יישאר שלה. גם אם הבנים ירשו את הירושה, בכל זאת, היא תקבל את הנכסים שלה, מה שהיא הביאה בזמן של הנישואים. ישנם שני דרכים לעשות את זה. או על ידי מה שנקרא נכסי מילוג. זאת אומרת, היא הביאה נאמר דירה. הדירה הזאת, שלה, אבל מכיוון שיש לבעל התחייבויות שהוא נותן לה, תקנו חכמים שהוא מקבל את הפירות, נאמר את הסחירות וכדומה, אבל הדירה עצמה שייכת לידיה. ויש מה שנקרא, ולפני כן, אם הערך של הדירה עולה, היא הרוויחה, אם הערך של הדירה פוחת, היא הפסידה, הדירה שלה. אפשרות שנייה שיש, מה שנקרא נכסי צאן ברזל, זאת אומרת, שכמו ברזל, שהוא יציב, פלדה. כך גם הנכסים שלה, היא מעוניינת שהם יהיו ביציבות. שגם גם יהיו תנודות במחירים, היא את הערך שהיא כעת מכניסה, תקבל בחזרה. הדירה, הערך שלה יעלה, בסדר, היא מוותרת על התוספת, אבל בתנאי שאם הערך ירד, היא לא תפסיד. והבעל מתחייב לבא הולכים ל... שמאי, הוא מעריך את הערך של הדירה ורושמים בכתובה את הסכום שהוא אמר. נאמר 200 זוז, בסדר, מתחייב לו 200 זוז על הדירה הזאת, נשתמש עם המטבעות האלה, מכיוון שהמטבעות שמצויות בזמננו, השמות שלהן עלולות להשתנות בשנים המאוחרות יותר. 200 זוז בלשון של חז"ל. בכל אופן, ככה העריכו את הסכום, שככה הערך של הדירה. ואז, זה נקרא נכסי צאן ברזל. ואז הנכסים האלה הם ממש הופכים להיות כמו של הבעל. אלא מה? שהוא מתחייב לאישה את הערך שלהם כמו בזמן של הנישואין. גם היה הרי ויכוח שהבאנו קודם בין רבי עמי לבין רבי יהודה לגבי אותם דברים שהאישה מכניסה לנישואין ממון שלה והיא מעוניינת שזה יהיה צאן ברזל מה שנקרא, שהערך יישמר לה. היא תקבל את אותו ערך כשהנישואים הסתיימו. היה ויכוח האם היא יכולה לדרוש את הכלי עצמו, את הדירה עצמה, את העבדים עצמם, את הכלים עצמם, את הבגדים עצמם, או שהיא מקבלת רק את ערכם. ורבי יעמי אמר, לו, לא, היא לא מקבלת את החפץ עצמו, אלא היא מקבלת את ערכו. אפילו לפי רבי יהודה שאומר שהיא מקבלת את החפץ עצמו, כבר אמרנו שהוא מודה. שזה מחוסר גבייה, זאת אומרת, היא צריכה ללכת ולגבות את זה. אמנם היא תהיה צודקת בדין, אבל היא צריכה פשוט ללכת ולגבות את אותם כלים. בלי זה אפשר לתת לה רק את הערך של הכלי, ולא מחויבים לתת לה את הכלי בעצמו. אז אם כן נמצא, כשאתה מדבר על הצאן ברזל, מה שנקרא, נכסי צאן ברזל, זה נחשב כמו ממון של הבעל. זאת אומרת, אמנם הוא מחויב לאישה על הממון הזה, אבל זה נחשב כמו ממונו. לעומת זאת, נכסי מילוג נחשב כמו ממון של האישה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על עבדים, יש לזה משמעות נוספת. כי אם הולכת אישה בת ישראל ומתחתנת עם כהן, הרי באותו רגע, כמו שהכהן אוכל בתרומה, אומרת התורה, גם קניין כספו, אשתו ועבדיו, להבדיל, ועבדי אשתו, שהם Eh, eh, נחשבים קניין, קניינו, גם הם אוכלים בתרומה על ידי הבעל, על ידי הכהן. ברגע שמת הבעל, מה קורה אז? אומרת המשנה, בת ישראל שבבית אביה לא אכלה בתרומה, שנישאת לכהן ומאז והלאה התחילה לאכול תרומה. ולא רק היא, אלא גם העבדים שהיא הכניסה איתה ביחד. בין אם זה נכסי מילוג שהעבדים שלה והבעל נהנה מפירותיהם, בין אם זה נכסי צאן ברזל שנחשב כמו של הבעל, והיא פשוט, יש לה התחייבות לקבל את ערכם, או אותם בעצמם. הם אוכלים בתרומה. ומת, הכהן מת. זאת אומרת, הסיבה שהייתה עד עכשיו שכולם אכלו בתרומה, בטלה. אם הוא השאיר בנים, אז האישה יכולה להמשיך לאכול בתרומה בגלל הבנים. ברגע שיש לה בנים מבעלה הכהן, היא ממשיכה לאכול בתרומה. ככה התורה אומרת. אם אין בנים ממנו, חוזרת לבית אביה. היא לא יכולה לאכול יותר תרומה. כאן המשנה מדברת על מקרה שיש בנים ולכן האישה אוכלת בתרומה. השאלה היא כהן על העבדים. מה השאלה? מדובר והניחה מעוברת. חוץ מהבנים שנולדו מהכהן, יש יד, היא גם חוץ מזה מעוברת. יש גם עובר מאותו כהן. במי אימו. אז אותם עבדים שהם נכסי מילוג, דהיינו שהם שייכים לאישה, בוודאי ממשיכים לאכול בתרומה, כי האישה אוכלת בתרומה, היא מאכילה גם אותם בתרומה. אבל אותם עבדים, שהם היו נכסי צאן ברזל, דהיינו שהם היו נחשבים כמו בבעלותו של הבעל, כי הוא הרי התחייב את ערכם כמה שהוא קיבל אותם בזמן הנישואים, עד עכשיו הם אכלו בתרומה מחמת הבעל, כמו שראינו במשנה בתחילת הפרק. ברגע שהוא מת, הם עוברים ליורשים שלו. בסדר? יש יורשים, הם גם כהנים. מה הבעיה? יש כאן גם עובר, הוא גם מהיורשים. לכן לא יאכלו עבדיה בתרומה מפני חלקו של עובר. גם לו לא יש חלק בירושה, הוא לא יכול להאכיל אותם בתרומה. חכו שהוא יוולד, ואז יוכלו לאכול בתרומה. שהעובר, שבמעי אימו, במקרה ש... מדברים... שלא דיברנו עליו עד עכשיו, אלא כעת המשנה מביאה מקרה חדש של בת כהן, אחת שכהנת מהבית, אביה כהן. אכלה בתרומה בבית אביה. ברגע שהיא נישאת לישראל, היא הופכת להיות ברשותו. היא לא אוכלת יותר תרומה. ברגע שהוא מת, אם הוא השאיר ילדים, ממשיכה לא לאכול בתרומה, כיוון שיש לה ילדים. אבל אם היא לא השאיר ילדים, חוזרת לבית אביה. יכולה לחזור לאכול תרומה. אם השאיר אותה מעוברת, העובר פוסל אותה מן התרומה. היא לא יכולה לאכול בתרומה. ומצד שני, אם היא בת ישראל, אביה ישראל, לא כהן. התחתנה עם כהן, אוכלת בתרומה. מת הכהן, השאיר בנים, אוכלת בתרומה בגלל הבנים, שנולדו ממנה כמובן. לא השאיר בנים, אבל השאיר אותה מעוברת. כל זמן שהיא רק מעוברת, אינו מאכיל אותה בתרומה. ולא רק אותה, דיברנו על העבדים. שהם נכסי צאן ברזל, שהכניסה אותם האישה, והם הפכו להיות כמו ממונו של הבעל, וכשהוא מת, הם עוברים ליורשים שלו. אז אם, אם היא מעוברת, זאת אומרת שאחד מהיורשים הוא עובר, כל זמן שהוא לא נולד, העבדים של נכסי צאן ברזל לא יכולים לאכול בתרומה, כי העובר אינו מאכיל. דברי רבי יוסי אמרו לו חכמים מאחר שהעדת לנו עדות על בת ישראל שנישאת לכהן והכהן מת אבל היא מעוברת ממנו העבדים שהם נכסי צאן ברזל לא יכולים לאכול בתרומה מכיוון ש... הם ירושה לעובר, ועובר אינו מאכיל עד שהוא ייוולד. אז למה אתה לא אומר על אף בת כהן שנישאת לכהן ומת והיא ניחה מעוברת, העבדים לא יוכלו לאכול בתרומה? לא יאכלו עבדיה בתרומה מפני חלקו של עובר שאין לו כוח להאכיל. אבל רבי יוסי, מחלק, הוא סובר שרק אם האישה היא בת ישראל, אז העובר לא מאכיל בתרומה. אבל אם היא בת כהן, הוא כן מאכיל בתרומה, והגמרא תבהר למה. כשרבי יוסי אומר, בת ישראל שנישאת לכהן, עבדיה אוכלים בתרומה, גם העבדים של נכסי צום ברזל אוכלים בתרומה כי הם נחשבים של הבעל. ברגע שהבעל מת, הם עוברים ליורשים. אמרנו שאם אחד מהיורשים זה עובר במעי אמו, הוא לא מאכיל בתרומה. כך אומר רבי יוסי, מסתפקת הגמרא. האם תמה דרבי יוסי, שסובר שעובר לא מאכיל בתרומה את העבדים שהוא ירש, משום דקסבר, עובר של כהן אם הוא במעי זרה, הכוונה במעי בת ישראל, זר הוא, עד שהוא נולד הוא עדיין נחשב זר, הוא לא נחשב כהן, עד שיוולד ואז הוא מתייחס אחרי אביו, רק אז הוא מאכיל בתרומה, אבל כל זמן שהוא עובר, מכיוון שהוא מוגדר זר, הוא לא מאכיל בתרומה, ולפי זה, אם זה בת כהן שנישאת לכהן, אז אפילו אם הוא עובר הוא יכול להאכיל בתרומה, כמו שהגמרא תיכף תגיד. עוד דילמה מצד שני אפשר לומר שהטעם של רבי יוסי מפני שיש כלל יליד ביתו זאת אומרת דווקא מישהו שהוא נולד הוא מאכיל בתרומה ילוד מאכיל בתרומה אבל מי שאינו ילוד אינו מאכיל בתרומה גם אם הוא בעצמו כהן למה היא נפקא מינא? מה ההבדל בין שני הטעמים? כבר אמרנו, לעובר במעי כהנת. אם זה לא בת ישראל שנישאת לכהן והיא מעוברת אחרי שהוא מת, אלא זה בת כהן שנישאת לכהן והיא מעוברת, מעוברת אחרי שהוא מת. מה מה דעתו של רבי יוסי? אם זה מפני שעובר במעי זרה זר, אז אם זה במעי כהנת, הוא כהן, אז הוא מאכיל בתרומה. אבל אם זה מכיוון שהוא לא ילוד, הוא עדיין לא נולד, הוא לא יכול להאכיל, אז גם אם זה במעי כהנת, הוא לא יכול להאכיל את העבדים. אמר רבא, אין הוא תם יוסי, התם של רבי יוסי משום דקסוואר עובר במעי זרה, אם האימא שלו היא בת ישראל, כל זמן שהוא עובר במעי זרה, זר הוא, הוא לא כהן, ולכן הוא לא מאכיל את עבדיו בתרומה. רבי יוסף אמר, הסיבה שהוא לא מאכיל אותם בתרומה, כי רק מתי שהוא ילוד, אחרי שהוא נולד הוא מאכיל את עבדיו בתרומה. כל זמן שהוא רק עובר שאינו ילוד, אינו מאכיל, ולפי זה גם אם בת כהן שנישאת לכהן כשהיא מעוברת, העובר לא מאכיל את עבדיו שהוא ירש בתרומה. מקשה הגמרא על רב יוסף. אתה אומר שהטעם הוא מכיוון שילוד, רק הוא מאכיל. אם כן, למה רב יוסי מחלק בין בת ישראל שנישאת לכהן לבת כהן שנישאת לכהן? מייטיבי במשנה שלנו נאמר אמרו לו חכמים לרבי יוסי מאחר שהעדת לנו עדות על בת ישראל שנישאת לכהן ומת והיא ניחה מעוברת עבדיה אין אוכלים בתרומה מפני שיש כאן עובר שיורש בעבדים האלה והוא לא יכול לאכל אותם בתרומה בת כהן שנישאת לכהן ומת והניחה מעוברת ויש לו עבדי צום ברזל כמובן והעובר גם אמור לקבל בהם חלק בירושה מהו? אז רבי יוסי אמר להם רק זו שמעתי על בת ישראל שנישאת לכהן ומת והניחה מעוברת ויש להם עבדים נשאי צום ברזל לא אוכלים בתרומה מפני חלקו של עובר אבל וזו בת כהן שנישאת לכהן ומת ואינך מעוברת וכעת העובר מקבל חלק בירושה בעבדי נכסי צאן ברזל של אביו לא שמעתי שהוא לא מאכיל את העבדים אלא הוא כן מאכיל הם יכולים לאכול בתרומה מפני חלקו מפני שהם שלו רואים מכאן שדווקא הוא בר במעי זרה, הוא זר, ולכן הוא לא מאכיל בתרומה כל כלמן שהוא בר. אבל במעי כהנת הוא כהן, והוא כן יכול להאכיל בתרומה גם כשהוא עובר. ימרת בשלמה שזה הטעם, שהוא בר במעי זרה, זר הוא, אבל במעי כהנת כהן הוא. היינו דקה אמר לו, לכן חילק רבי יוסי בין שני המקרים, זו, לעניין... בת ישראל שנישאת לכהן. שמעתי שהעובר לא מאכיל בתרומה את עבדים של נכסי צום ברזל של אביו שהוא קיבל בירושה, וזו בת כהן שנישאת לכהן. לא שמעתי שהעבד של נכסי צום ברזל לא אוכל בתרומה מפני חלקו של עובר. אדרבה, הוא אוכל מפני חלקו, מכיוון שהוא בעצמו כהן. אלא היה אמרת את הטעם של רבי יוסף, שר... שרבי יוסי, הסיבה שהוא אומר, שעובר אינו מאכיל את העבדים שהוא מקבל בירושה, זה מכיוון שהוא עדיין עובר, ורק אחרי שהוא ילוד אחרי שהוא נולד הוא מאכיל בתרומה, כל זמן שהוא עובר עדיין, שאין ילוד, אין מאכיל, אז מה ההבדל אם הוא עובר במעי כהנת או במעי ישראל, ישראל, בת ישראל? מה זו שמעתי ומה וזו לא שמעתי? מה ההבדל? היא, היא, זה הרי אותו דבר, כל זמן שהוא עובר לא מאכיל את עבדיו בתרומה, כך שבאמת קשה להסבר של רבי יוסף, ומתקבל יותר ההסבר של רבא. בכל אופן דעתו של רבי יוסי שעובר יורש את העבדים. זאת אומרת אם יש כאן נאמר בעל כהן שהיה נשוי לאישה אמר בת ישראל ונולדו להם כמה בנים וחוץ מזה האישה מעוברת והכהן מת ויש כאן עבדי צאן ברזל. אומר רבי יוסי שהירושה מתחלקת בין כולם, בין הבנים שנולדו ובין העובר. כל זמן שהוא עובר, יש לו חלק בירושה כבר. כך אומר רבי יוסי, ולכן, מכיוון שלעובר יש חלק בירושה באותם עבדים, הם לא יכולים לאכול בתרומה, כי הוא לא יכול להאכיל אותם בתרומה כל זמן שהוא עובר. אמר על זה רבי יהודה, אמר בשם שמואל, זו דברי רבי יוסי. שהעובר יורש ואינו מאכיל בגלל זה את העבדים כל זמן שהוא לא נולד. אבל חכמים חולקים על רבי יוסי, והם אומרים שהעובר בכלל לא יורש כל זמן שהוא עובר. ולכן רק הבנים שחיים, שנולדו, הם היחידים שיורשים, אם יש בנים. אם אין בנים, אז האבא של אותו כהן, ואם אין אבא, אז האחים של הכהן, וכן הלאה. כמו כל הסדר שמפורט, מסכת בר אבטרה, דף קטו -אב במשנה שם. את הסדר של היורשים. אבל העובר עד שהוא נולד, אין לו שום קשר לירושה. וממילא לעבדים. אז העבדים לא נחשבים ברשותו. ואם כן, הוא לא מעכב באדם מלאכול בתרומה. אלא הם נחשבים כמו שהם רק שייכים לבנים האחרים, או רק לאבא של הכהן. או רק לאחים של הכהן, שבכל מקרה הם כהנים. ולכן העבדים כן יכולים לאכול בתרומה. אם יש לו לכהן בנים, העבדים אוכלים בתרומה משום בנים. אם אין לו לכהן בנים, רק את העובר הזה, כל זמן שהוא לא נולד, הוא לא מקבל את הירושה בכלל. והעבדים לא נחשבים שלו, לכן הם יכולים להמשיך לאכול בתרומה. משום מה, אחים? כי הם עוברים ליורש ל... הבא. הרי איך הולך הסדר של הירושה? התורה אומרת שאדם מת, הבן יורש אותו, או צאצאיו של הבן. אין בן אז הבת, אין בת האבא של, של המת. לא האבא, האחים, וכולו וכולו, האחים של האבא וכולו, אני לא ניכנס כרגע לכל הסדר. בכל מקרה, הרמב״ם כותב, וזה מובא אגב במשנה גם כן, בתחילת יש נוחלים בבבא בתרא, ש... כן, בדף ק"ח עמוד א', ברמב"טרה, וכן נפסק ברמב"ם, הלכות נחלות, פרק א' הלכה ח', שאישה, על פי דין תורה, לא נוחלת בנחלת בעלה. אז אם כן, בכל מקרה, לא הולכים אחרי האישה שהיא בת ישראל, אלא הולכים אחרי היורשים של הבעל, שהם בכל מקרה כהנים. אז אם כן, העבדים יכולים לאכול בתרומה. כל זמן שהעובר לא נולד. התוספות באמת מתפלל על הנקודה שיש כאן. שבעצם היורשים האחרים לא באמת יורשים את העבדים האלה, כי ברגע שהעובר ייוולד, העובר יקבל את הירושה, וצרפת גם כן נוטים לומר שהוא גם יקבל את כל הפירות שהעבדים האלה עשו בכל אותו זמן שהוא היה עובר. באמת, העבד הזה כן שייך לכאורה לעובר הזה. בכל מקרה, לעניין אכילת תרומה, כל זמן שהעובר לא נולד, העבדים לא נחשבים שלו. הוא לא יורש אותם עד שהוא נולד, אלא מי יורש אותם? קרובים האחרים של האבא, שהם בכל מקרה כולם כהנים, כי זה הכל מצד האבא, יורשים מצד האבא. אז אם כן, לפי דעת חכמים, אם יש, יש לו לכהן בנים אחרים שיורשים אותו, אז העבדים אוכלים בתרומה מפני, משום בנים. אם אין לו בנים, אוכלים משום האחים. מדובר פה שאין אבא, אם יש אבא, אז האבא קודם לאחים. האבא של המת. אם אין לו לכהן אפילו אחים, אז אוכלים משום, משום משפחה, אם זה אחים של האבא וכולו וכולו, כמו הסדר. אין לך אדם בעולם שאין לו יורשים מצד האבא שלו. משום משפחה כולה. בכל אופן, העובר לא זוכה בכלל בעבדים האלה. ואם כן, העבדים האלה יכולים לאכול בתרומה עד שהוא נולד. בכל אופן, יש כאן עכשיו דעה שנייה. עד עכשיו הכרנו את דעתו של רבי יוסי שהעובר יורש ולכן הוא גם לא מאכיל בתרומה עד שהוא נולד את אותם עבדים. עכשיו יש את דעת חכמים שכל זמן שהעובר הוא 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 לא יורש את העבדים אז לכן הם כן אוכלים בתרומה. אבל הנוסח שרבי יהודה אמר בשם שמואל אומר, זו דברי רבי יוסי אבל חכמים אומרים אחרת מרבי יוסי כשאני רואה את המילים האלה אני שומע את המילים האלה אני מבין ששמואל לא מסכים עם רבי יוסי זה דברי רבי יוסי, אבל עזוב, יש חכמים, הם חולקים עליו. זאת אומרת, נראה שהוא סובר כמו חכמים. שואל את הגמרא, מה, הוא באמת סובר כמו חכמים? שהעובר לא יורש את העבדים כל זמן שהוא עובר? זה דברי רבי יוסי, אבל חכמים חולקים עליו, ושמואל לא סבירה לי כמו רבי יוסי, ואמר לי שמואל, למי? לרב חנה, שהוא היה בגדתא. למה הוא נקרא בגדתא? אז יש על זה שני הסברים. או שהוא היה בקיא בהגדה ועל שם זה הוא נקרא בגדתא. שהוא היה בקי בהגדה. הסבר שני ברש"י, על שם מקומו, שהוא היה בבבל, בעיר בגדד. אמר לו, לרב חנה בגדתא, פוק, צא, תביא לי, הייתי לי בי עשרה, תביא לי עשרה אנשים. כי אני רוצה עכשיו לפרסם משהו. דאי מלאך באנפאיו, אני רוצה לומר לך בפניהם, ולפרסם את זה. המזכה ממון, לעובר. במאי אימו, הוא נותן למישהו שיזכה בשביל העובר. העובר קנה. עובר זוכה זכיות ממוניות. אז אם כן בירושה הוא גם אמור לזכות. אז אם כן העבדים של צום ברזל, יש לו עליהם בעלות. והוא לא יכול להאכיל אותם בתרומה. כמו שאמר רבי יוסי, אז מה ששמואל סובר כמותו? היא לא אומרת את הגמרא נכון. מה שהוא אומר, זו דברי רבי יוסי, אבל חכמים אומרים, זה לא אומר עדיין שהוא סובר כמו חכמים, זו דברי רבי יוסי, וסביר לי, גם אני סובר כמו דעתו. שואלת הגמרא, אז אם כן, ומאי כמה שמאלן שמואל בזה שהוא מביא דעת חכמים, עם ההלכה כמו רבי יוסי, והוא סובר פוסק כמו רבי יוסי. עונה הגמרא, הוא בא לחדש, לך תדע, דה פליגי רבנן על ידי רבי יוסי. תדע שהחכמים חולקים, אבל בכל אופן ההלכה כרבי יוסי. שואלת הגמרא, ומי פליגי וכי חכמים שגרסה ואמר רבי זכאי. זו עדות העיד רבי יוסי לפני החכמים מפי שמעיה ואבטליון, שכהן שהיה נשוי לבת ישראל, והוא מת, והיא מעוברת ממנו, ויש עבדים שהם נכסי צאן ברזל שנופלים בירושה. מכיוון שהעובר גם יורש, אז העבדים לא יכולים לאכול בתרומה, כי העובר לא יכול להאכיל אותם בתרומה עד שהוא נולד. והודו לו חכמים. משמע שחכמים מסכימים עם ההלכה הזאת, זה דעתו של רבי יוסי. אמר רב אשי, לא כתוב שהם הסכימו. מי קטני וקיבלו? אמר רב אשי, מי קטני וקיבלו, וכי כתוב כאן שהם הסכימו? לא כתוב דבר כזה. והודו לו קטני. כתוב כאן בסך הכל שהם הודו לו זה מסתבר טעמי, שהטעם שהוא אומר מסתבר. מה שהוא סובר שהעובר יורש, אבל, ולכן לא, העבדים לא יכולים לאכול בתרומה. אבל הם קיבלו במסורת שההלכה היא לא ככה, אלא העובר לא יורש כל זמן שהוא עובר, ולכן העבדים כן יכולים לאכול בתרומה. מביאה הגמרא ברייתא, שבברייתא הזאת מובאת דעה שלישית. דעת רבי שמעון בר יוחאי. תנו רבנן. קודם כל הבריתה מדברת על מקרה שאין עליו ויכוח. בת ישראל שנישאת לכהן, אוכלת בתרומה בזכות בעלה הכהן. מת הכהן והניח בנים. היא לא מעוברת, אבל יש לה בנים מהכהן. היא ממשיכה לאכול בתרומה. ולכן, אם יש כאן עבדים, עבדי מילוג, ששייכים לה, ועד עכשיו היה אוכל בעלה את הפירות מעבדים האלה, היה מקבל את ההכנסות, וגם עבדי צאן ברזל שהיו שייכים לבעל. כעת הם עוברים בירושה לבנים. אלו בין עבדי מילוג ששייכים לאישה, אוכלים בתרומה. כי הרי האישה אוכלת בתרומה, כי יש לה בנים מבעלה הכהן. ואלו, גם עבדי צאן ברזל, שהיו של הבעל, והם כעת של היורשים, גם אוכלים בתרומה, כי היורשים הם כהנים ומאכילים בתרומה. אין כאן עובר, שנאמר שהוא לא מאכיל, שבגללו לא יוכלו העבדים לאכול בתרומה. אבל אם יש כאן כן עובר, אם היא ניחה רק מעוברת, הוא לא השאיר בנים, אלא רק היא מעוברת ממנו. אז, מכיוון שאין בנים, אז האישה לא אוכלת בתרומה. אז אלו, העבדי מילוג שהם שלה, גם כן אין אוכלים בתרומה. היא לא אוכלת, היא לא מאכילה, אין לה בנים ממנו. זה שיש לה עובר ממנו, העובר אין לו מאכיל. וגם אלו, עבדי צום ברזל שהיו שייכים לבעל שהוא כהן, גם כן אין אוכלים. למה? כי הם כעת הלכו בירושה לעובר הזה, והוא לא יכול להאכיל אותם בתרומה. אבל אם הניח בנים, אותה בת ישראל שנישאת לכהן, יש לה בנים מהכהן הזה. אז היא אוכלת בתרומה. והיא מאכילה בתרומה את העבדים שהם שלה, שהם עבדי מילוג. וחוץ מזה היא ניחה מעוברת. ואם כן, העבדי צאן ברזל שהיו שייכים לבעל, וכעת הולכים בירושה, הם כעת שייכים גם לבנים וגם לעובר. אז העבדי מילוג שהם רק של האישה אוכלים בתרומה, כמו שהיא אוכלת בתרומה, כי יש לה בנים מהכהן, כדי איך שהיא אוכלת. אבל העבדי צום ברזל שהם בירושה לבנים וגם לעובר. אז אומנם מצד הבנים הם היו אמורים לאכול בתרומה, אבל הם לא יאכלו מפני חלקו של עובר, שגם הוא יש לו חלק בירושה והוא לא יכול להאכיל אותם בתרומה. שהעובר, אם יש בת כהן שנישאת לישראל לכל זמן שהוא חי, היא לא יכולה לאכול בתרומה. אם הוא מת, אז תלוי. אם השאיר בנים, היא עדיין לא יכולה לאכול בתרומה. אם לא השאיר בנים, היא חוזרת חזרה לבית אביה, והיא יכולה לחזור ולאכול תרומה. אם לא השאיר בנים, אבל השאיר אותה מעוברת, העובר פוסל אותה מלאכול בתרומה. היא לא חוזרת לבית אביה. ומצד שני, אם זה בת ישראל שנישאת לכהן, והכהן מת, כל מה שהכהן היה חי, אכלה בתרומה. מת הכהן, תלוי. אם השאיר בנים, אוכלת בתרומה בגלל הבנים שהוא השאיר ממנו. שיש לה ממנו. לא השאיר בנים, חוזרת לבית אביה, ואסורה לאכול בתרומה. השאיר אותה מעוברת, העובר אינו מאכיל. וכן, מקרה שהיו עבדי צאן ברזל, שהיו של הבעל, הכהן, והוא מת, והשאיר בנים ועובר. ועבדי צאן ברזל כעת בירושה גם לבנים וגם לעובר. אז מכיוון שהם גם נפלו בירושל העובר, העובר אינו מאכיל, הם לא יכולים לאכול בתרומה בגלל העובר. דברי רבי יוסי, שזה רבי יוסי בר חלפתא, אביו של רבי ישמעאל. זה ראינו גם במשנה את דעתו. בא כאן רבי ישמעאל ברבי יוסי, ואומר משום אביו, רבי יוסי, שראינו את דבריו במשנה, הוא בא ואומר כאן דבר שבעצם יוצא מדעתו של אביו רבי יוסי. יוצא אם כן, אומר רבי יוסי, בשם אביו. אומר, אומר רבי ישמעאל, בשם אביו רבי יוסי. הבת, אותה בת ישראל שניסית לכהן, כמו שהגמרא מביאה במסקנה, ומת הכהן, והשאיר בנים ועובר במי בת הישראל הזאת, אז את העבדים של בת הישראל, עבדי מילוג, היא מאכלת אותם בתרומה, למה? כי יש לה בנים מהכהן, היא ממשיכה לאכול בתרומה, או מאכילה בתרומה את העבדים שהם שלה. אבל הבן, שהוא כהן, בן כהן, מכיוון שיש לו אח עובר, שגם הוא יש לו חלק בירושה, אז העבדים שהיו שייכים לבעל והם כעת יורדים, הולכים לירושה לבנים, שזה עבדי צאן ברזל, הבן אינו מאכיל מפני חלקו של עובר, שגם הוא יש לו בירושה. עד כאן דעתו של רבי יוסי, וכמו שראינו את דבריו במשנה. כאן הבריתא מביאה את דעתו של רבי שמעון בן יוחאי, שהוא בעצם ברעיון של רבי יוסי מסכים, שהעובר כן יורש. כן יש לו חלק בירושה של אביו. אבל, אומר רבי שמעון בן יוחאי, אם הבנים, יש לו בנים לאותו לא כהן שנשא בת ישראל והוא מת, השאיר בנים זכרים, ואם כן, אמנם הוא גם השאיר את האישה המעוברת, את בת הישראל. השאיר אותה מעוברת. עכשיו, יכול להיות שהיא מעוברת בבן, ואז הוא יורש, ואם כן, הוא לא יכול להאכיל בתרומה. פני חלקו של עובר. אבל אולי זה בת. ומהתורה, אם אדם מת ובן אין לו, ועברתם את נחלתו לביתו. אבל אם בן יש לו, אז הבן יורש. אם כן, נמצא שהעובר הזה בכלל לא יורש, אם זה בא. אז אם כן, רק הבנים שחיים כבר יורשים. אז על הצד שיש כאן בת, אז היא לא אמורה לרשת את העבד הזה? אז רק הזכרים יורשים? אז אם כן, בוודאי שאין בעיה שעבדים יאכלו בתרומה, כי העובר לא מעכב באדם. זאת אומרת, רגע, אבל אולי זה בן. גם אם זה בן, יכול להיות שבכלל הוא כבר נפל. אז אם כן, ש... בגלל שזה מיעוט, אם בכלל יש סיכוי שזה בן, והוא ייוולד. לכן, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יאכלו העבדים בתרומה. אבל אם כולן, כל הבנות שנולדו, מהכהן שנשאה בת ישראל, היו רק נקבות. אז העבדים לא יאכלו בתרומה, למה? כי ממה נפשך? אם יימצא כאן שיש... אני אלך לפי הסדר של הגמרא, איך שמפרשת את הבית. אם יש כאן עובר זכר, אם העובר הוא זכר, אז הוא היחיד שיורש. שמא יימצא העובר זכר ואין לבנות במקום הבן כלום, אז אם כן, מכיוון שהוא היורש היחיד והבלעדי, אז הם ה... בעצם הם הירושה שלו, וכל זמן שהוא לא נולד הם לא יכולים לאכול בתרומה כי עובר אינו מאכיל. אומרת הגמרא, מאירי השם ימצא עובר זכר, תיפוק לידי נקבה נמי פסלה. שואלת הגמרא, ואם לא יהיה זכר אותו עובר, ואם זה נקבה, הרי היא גם אמורה לרשת, כי הרי כולם פה נקבות, אז היא גם אמורה להתחלק ביחד עם כל הנקבות. זאת אומרת הגמרא, נכון, חד ועוד כמה, זאת אומרת, ממה נפשך? אם העובר הזה זכר, אז הוא היחיד שיורש, אז אם כן... הוא היחיד שבעצם העבד הוא הירושה שלו, וכיוון שהוא רק עובר, אז העבד לא יכול לאכול בגללו, כי עובר אינו מאכיל. ואם יש כאן בת, וכל האחרות שכבר נולדו הן גם כן בנות, אז אם כן הבת הזאת אמורה להתחלק איתן בירושה, אז אם כן יש לה גם כן חלק באותו עבד, אז מחמת החלק שיש לעובר, הבת, בעבד, העבד לא יכול לאכול בתרומה. אז זה מה אתה... שאומרת... חד אבו עוד, כמר חד הנקבה נמי פסלה. גם אם ימצא נקבה, אז מכיוון שכולם פה נקבות, אז היא תתחלק איתם בירושה. אז אם כן יש לעובר הזה חלק בירושה, ולכן כל זמן עובר הוא לא מאכיל בתרומה, אז עבדים לא יכולים לאכול בתרומה. ועוד, שמא ימצא העובר זכר, ואם הוא ימצא זכר כל שכן ואין לבנות במקום הבן כלום, אז אם כן הוא היחיד שיורש, אז אם כן העבדים הם הירושה שלו, וכל זמן שהוא עובר הם לא יכולים לאכול בתרומה, כי עובר אינו מאכיל. דעתו של רבי בר יוחאי. אם יש בנים זכרים, זאת אומרת, היה, טוב, היה בת ישראל שנישאת לכהן, ומת, והיא ניחה מעוברת, וחוץ מזה יש להם בנים. אז אם חלק מהבנים הם זכרים, אז העבדים יאכלו בתרומה. שואלת הגמרא, למה? אז אנחנו כבר ביארנו, ש... הוא בר, הרי יש כאן הוא בר, והוא גם אמור לקבל חלק בירושלים, אנחנו כבר הסברנו שיש כאן מיעוט. שהעובר הזה בכלל יקבל ירושה. כי או שהוא בת, ואם הוא באת, אם זה בת, ובמקום בנים היא לא תירש. וגם אם זה זכר, יכול להיות שזה נפל. אז זה מיעוט אם בכלל יש כאן העובר הזה בכלל יורש במקום זכרים. אבל הגמרא כעת הולכת ומבארת את זה. מבארת הגמרא כסבר רבי שמעון. כדי שהעובר יירש, הוא צריך קודם כל להיות בן, וצריך, קודם כל להיות בר, וצריך בנוסף להיות בר קיימא. אז נאמר ש... חצי מאלה שנולדים הם בנים וחצי בנות. אז בין אלה, אז חצי מהאפשרות שבזה יהיה בכלל בת. ואז הבני, רק אלה, הבנים ירשו. אז אם כן, לעובר אין חלק בירושה. וגם אם זה בן, יש אפשרות גדולה שזה בכלל לא יהיה בר קיימא. אז אם כן, גם ככה הוא לא יירש. אז מה תגיד שעל המיעוט שזה יהיה בן בר קיימא? אומר רבי שמעון, הם חוששים למיעוטה. לא חוששים למיעוט הזה שאולי זה יהיה בן בר קיימא ואז הוא יירש ביחד עם האחים. ולכן, כיוון שלא חוששים לזה, אז העבדים מבחינתם הם הירושה של הבנים שכבר נולדו. לכן הם יכולים לאכול בתרומה, כי הם כהנים כשרים לכל דבר. הגמרא מנסה להביא הסבר אחר בדברי רבי שמעון בר יוחאי, והגמרא דוחה את זה. כי בזה באמת גם רבי יוסי יסכים, זה לא, זה לא דווקא דעתו של רבי שמעון בר יוחאי. והיא בעי תימא, הגמרא מביאה לעולם כסווה רבי שמעון, שכן חוששים למיעוטה, כן חוששים אולי זה יהיה בן בר קיימא, ואם כן אמורים לחשוש, אולי זה זכר. אבל עושים כאן עיצה טובה. דא לי ליטקנתא, עושים כאן תקנה, מה עושים? כרב נחמן שאמר בשם שמואל. דאמר רב נחמן, אמר בשם שמואל, יתומים, קטנים, שבאו לחסוק, לחלוק בנכסי אביהם, נו, ירושה זה לא משחק ילדים, אתה יכול להשתת את זה לידיים שלהם. בית דין לא עמידים להם, אפוטרופוס, כל אחד מהיתומים מקבל בן אדם נאמן, אפוטרופוס, שידאג לחלק שלו בירושה, שיהיה החלק הכי צודק. וכל אחד מהאפוטרופסים בורר להם, ליתום שהוא ממונה עליו, חלק יפה בירושה. את כל הדברים האלה רב נחמן אומר בשם שמואל. ודעתו של שמואל, אומר רב נחמן, שאם היתומים הגדילו ולא מוצא חן בעיניהם מה שאפוטרופוס פה עשה את החלוקה, יכולים למחות ולחלק ביניהם שוב. והרב נחמן, שהוא הביא את השמועה בשם שמואל, בזה הוא חולק. דידי אמר, ברגע שהיתומים הגדילו ולא מוצא חן בעיני עמך שחילקו את הירושה, אין יכולים למחות, ואם כן, אם הם יכולים למחות ולטל את החלוקה, מה כוח בית דין יפה? אין שום תוקף לתקנה שב, שתיקנו שבית דין ממנים אפוטרופוס. אז אם כן, מביאה הגמרא הסבר חדש. אתה יודע למה לא מתחשבים בעובר? והעבדים אוכלים בתרומה מחמת הבנים שכבר נולדו? כי ממנים אפוטרופוס לאותו עובר, שהוא בטח קטן, קטן שבקטנים, עוד לא נולד, והוא בוחר לו חלק בירושה, לא את אותם עבדים של נכסי צום ברזל, ייקח לו חלק אחר בירושה, נמצא אם כן, שהעבדים הם לא ירושה של אותו עובר, ולכן הם יכולים לאכול בתרומה. אבל הגמרא לא מקבלת את זה, כי מה אתה רוצה לומר, שזה רק לפי רבי שמעון? למה דרב נחמן תנאי? מה אתה רוצה להגיד לי שרבי יוסי לא סובר את זה? שמעמידים אפוטרופוס? אומרת הגמרא לא, דכולל מא יתלו דרב נחמן. בוודאי שכולם מסכימים, גם רבי יוסי מסכים, שאם יעמידו אפוטרופוס וייתנו את הנכסים, יחלקו את הנכסים של העובר, ויסדרו שהוא לא יקבל את העבדים של נכסי צאן ברזל. אבל בוודאי שהעבדים האלה יוכלו לאכול בתרומה, מחמת הבנים שהם יורשים והם כהנים כשרים ומאכלים בתרומה. והכה, מדובר פה שלא עשו את התקנה הזאת. וההבדל בין רבי יוסי ורבי שמעון, זה כמו שאמרנו בהסבר הראשון, וחוששים למיעוטה כמפלגי. זאת אומרת, רבי יוסי, שאומר שמחמת העובר, העבדים לא אוכלים בתרומה, כי חוששים שהוא זכר. חוששים למיעוט. נכון ש-50 אחוז, מה שנקרא, ח חצי מהעוברים נאמר, הם זכרים וחצי נקבות, וגם אם בין... אז אם זה נקבות, אז אין חלק, העבדים לא הופכים להיות ירושה שלה... שלה... שלהם, כי רק הזכרים יורשים. וגם אם זה זכר, מי אמר שזה בר קיימא. אז אם כן, לומר שזכר בר קיימא זה מיעוט, אתה נכון כמה חושש למיעוט הזה, ולכן הוא אומר... מחמת העובר, העבדים לא יכולים לאכול בתרומה עד שהוא נולד. כי אולי הוא יהיה זכר בר קיימא. ורבי שמעון סובר לא חוששים למועט. שזה גם יהיה זכר וגם שהוא בר קיימא, לזה אנחנו לא חוששים. ולכן אוכלים העבדים של נכסי צאן ברזל בתרומה. למדנו בברייתא דבר פלא. אנחנו כבר הסברנו את זה בברייתא, את המסקנה, אבל על פניו הדברים נראים תמוהים. רבי ישמעאל ברבי יוסי אומר משום אביו, הבת מאכלת בתרומה והבן אינו מאכיל בתרומה. זה נראה כמו שאם יש כאן, זאת אומרת, היה בת ישראל שנשאת לכהן ומת הכהן והוא השאיר בת ממנה, יש לו בת ממנה והוא בר. אז אם הוא השאיר בת והוא בר, אז האבנים אוכלים בתרומה. ואם משהו השאיר זה בן, לא בת, אלא בן ועובר, אז הבן אינו מאכיל. זאת אומרת, אם זה בת מאכיל, הבן אינו מאכיל. ככה נשמע שזה מה שאומר רבי ישמעאל ברבי יוסי, בשם אביו רבי יוסי. נשאלת השאלה, מה ההבדל? מה ישנה אם הוא השאיר בן ועובר דלא מאכיל את העבדים בתרומה? משום חלקו של עובר, שגם הוא מקבל ירושה בעבדים האלה. אז אם יש בת נמי לא תאכיל, מפני חלקו של עובר, כי אם זה בת, היא תקבל ירושה ביחד עם הבת שכבר נולדה, ואם זה בן, אז הוא מקבל את כל הירושה. אז הגמר מנסה לתרץ תירוץ ראשון, אמר רבייב, הכה כאן מדובר במקרה מאוד מיוחד. חכמים תיקנו, שאומנם התורה אומרת שאדם שמת ויש לו בן, אז הבן יורש. ורק אם אין לו בן, אז מעבירים את הירושה לבת. אבל תקנו חכמים, שבת עד שהיא מתחתנת, ממה היא תתפרנס? היא יתומה? מה, היא תלך לחזר על הפתחים? זה לא כבודה של בת ללכת לחזר על הפתחים. עדיף שהבנים יחזרו על הפתחים. אם יש נכסים מועטים, קודם כל, אם יש נכוס, נכסים מרובים בוודאי, הבעל מתחייב בכתובה שהוא נותן אה, אותם בנות, בנתן, נוקבן, די הבי הן לך, מנאי. הבנות הנקבות שיהיו לך ממני יקבלו עד שמתחתנות מהנכסים שלי יהיה להם מזונות. זו התחייבות של הכתובה. אבל גם אם כל הנכסים לא מספיקים גם לבנים וגם לבנות, נכסים מועטים תקנו חכמים שרק הבנות יורשות. מה זאת אומרת יורשות? מקבלות מזונות עד שמתחתנות. והבנים יחזרו על הפתחים. יחזרו על הפתחים, ית, יתעסקו במסחר, בפרנסה, בעמל כפיים, שיתפרנסו. אבל הבנות הן אלה שיקבלו את המזונות שלהם מהירושה. אמר הבא, הוא אה, מנסה להסביר את זה גם כאן בדברי רבי ישמעאל ורבי יוסי בשם אביו. אך בנכסים מועטים, אז כן, מדובר פה שבירושה יש נכסים מועטים, ובעצם עבדי צאן ברזל האלה זה מהנכסים המועטים. ואם כן, הבנות הן יורשות והבנים לא יורשים. מה זה יורשות? הן מקבלות מזונות, וזה כל ש... זה כל הנכסים בעצם. וזה הכוונה הבת מאכלת, כגון דאיקא בן בעדיה הבת. זאת אומרת שיש כאן בן ובת ועובר. מה נפשך? אי היידה מעברה בן הוא, אם היא מעוברת בבן, הוא בכל מקרה לא יקבל את הירושה. כי לא עדיף מהיידה קאי, הוא לא עדיף מהבן שכבר נולד וחי, שהוא לא מקבל בירושה כי יש פה נכסים מועטים, אז הוא בוודאי לא יקבל. ואם העובר הזה בת היא, והיא כן אמורה לקבל פרנסה מה, מהירושה, אבל המה היא אחלה, למה היא אמורה לקבל? בתקנת בתקנתא רבנן, שזה לא דין ירושה מהתורה, זה תקנה שתיקנו חכמים שהבת בנכסים מועטים מקבלת מזונות מהירושה. כמה דלא נפיק לאוויר העולם? עד שהיא נולדה, לא תקינו רבנן, חכמים לא תקנו לה עדיין את המזונות מנכסי אביה. ולכן, בכל מקרה, העבדים אוכלים בתרומה. אבל אם יש רק בן ועובר, העבדים לא יאכלו בתרומה. למה? כי אולי העובר הזה הוא בן, ואז הוא גם יורש. אבל הגמרא דוחה את ההסבר הזה. במה יוקים אתה? איך אתה מעמיד את הברייתה הזאת? בנכסים מועטים, שרק הבנות מקבלות את הירושה? איימא סייפה? תסביר לי אם כן את דבריו של רבי שמעון. רבי שמעון אומר, שאם יש כאן בנות, זאת אומרת, בת ישראל שניסית לכהן והוא מת ויש בנות ועובר, אז העבדים לא יאכלו בתרומה. למה? שמא יימצא העובר זכר. ואז הוא יורש לבד, ואין לבנות במקום בן כלום. ואז אם כן, זאת אומרת, יוצא שהוא היורש היחיד, והעבדים של צום ברזל הם בעצם ה... הנכסים שלו, כיוון שהוא עוד לא נולד, הוא לא מאכיל בתרומה. מה, שמא ימצא עובר זכר ואין לבנות במקום בן כלום? אם יש פה נכסים מועטים, אדרבה, נכסים מועטים דבנות נינו. אדרבה, הבן לא יהיה לו כלום. אומרת הגמרא, זה לא דחייה. כי סיפה, יכול להיות שרבי שמעון מדבר, הטען לנכסים מורבים. פעם ראשונה שרבי שמעון אומר את הדעה שלו, הוא לא מדבר דווקא נכסים מועטים. רבי יוסי, שהביא את כל הדעה שלו בהרחבה בתחילת הבריתה, בסוף הבריתה הוא גם דיבר על נכסים מועטים. אבל כאן רבי שמעון ברכה מתחיל את דבריו, הוא מדבר על נכס, נכסים מרובים. אבל הגמרא בכל זאת לא דוחה את ההסבר הזה. ונכסים מועטים, דבנות נינו, זה, זה ממש הממון של הבנות? תקנה של חכמים שמתפרנסות מהנכסים, אבל למי הנכסים שייכים? מי ירש אותם? הבנים. ולמה זה... בא לידי ביטוי, זאת אומרת, מה המשמעות להלכה? אם הם מכרו את הנכסים האלה, הבנים. ואמר רבי אסי, אמר בשם רבי יוחנן, יתומים שקדמו ומכרו לאחרים בנכסים מועטים, עברו על התקנה של חכמים לתת לבנות, ליתומות, מזונות מהירושה. מה שמכרו, מכרו, כי זה נכסים שלהם. אז אם כן, איך... אותם בנות מאכילות בתרומה את העבדים. הרי העבדים האלה הם לא הנכסים שלהם. ואם כן, אם יש פה עובר בן, הוא זוכה בעבדים האלה. וגם אם יש פה בן ובת ועובר, בסדר? אז הבן ירש את הנכסים האלה, והעובר גם יש לו חלק בנכסים האלה. רק מה, הוא צריך לתת מזונות לבת מהנכסים, אבל למי הנכסים שייכים? למי העבדים שייכים? לבן ולעובר, אם העובר הזה הוא בן. ואם כן, העובר לא יכול להאכיל את העבדים, אז למה לא הם אוכלים בתרומה? ואלא מבארת הגמרא. מאי בת דקתני? מה שכתוב כאן, הבת מאכלת והבן אינו מאכיל. שאמר רבי ישמעאל ורבי יוסי בשם אביו. הם, בת הכוונה אם, הכוונה לבת ישראל שנישאת לכהן, מדברים פה על אותה בת ישראל, שהיא יש לה את העבדים שהם שלה, עבדי נכסי מילוג, מכיוון שיש לה בן מהכהן, היא אוכלת בתרומה, היא גם מאכילה בתרומה את העבדים שלה, אבל הבן, מכיוון שהבת ישראל גם מעוברת חוץ מהבן הזה, אז הבן אינו מאכיל את העבדים שהם נכסי צום מרזל, למה? כי העובר גם הוא יש לו חלק בעבדים האלה, והוא לא מאכיל בתרומה. אז הגמרא הבינה בהתחלה שרבי ישמעאל ברבי יוסי בא להגיד בשם אביו דעה אחרת. אז שואלת הגמרא, יחי היינו רבי יוסי, זה בדיוק מה שאמר רבי יוסי, אומרת הגמרא, נכון, כולה רבי ישמעאל ורבי יוסי קטן אלא. מה שכתוב כאן שרבי ישמעאל ורבי יוסי אומר, הכוונה וכן רב, היה רבי ישמעאל ורבי יוסי אומר וכולי. זאת אומרת, כל הברייתא כאן זה דבריו של רבי יוסי, כמו שאמר רבי ישמעאל בנו בשמו. רק כמו שביארנו בברייתא בעצמם. אומרת המשנה, העובר, כמו שכבר הבאנו גם קודם במשנה הקודמת, שהוא פוסל ולא מאכיל. זאת אומרת, אם בת כהן נישאת לישראל, אז היא כבר לא יכולה לאכול בתרומה יותר, נחמד שהיא נשואה לישראל. אם בעלה מת, אז אם יש לה ילדים ממנו ישראלים, אז היא ממשיכה להיות אסורה באכילת תרומה. אבל אם אין לה בנים ממנו, היא חוזרת לבית אביה ואוכלת תרומה. אם יש לה עובר, אז אותו העובר... פוסל אותה מלחזור לבית אביה לאכול בתרומה. ומצד שני הוא לא מאכיל, כמו שהמשנה מונה והולכת, העובר, היוון והאירוסין והחירש, שהוא בן תשע ושנים ויום אחד פוסלים ולא מאכילים. אז נבהר אחד אחד מה פה שהוא פוסל ולא מאכיל, מה שהגמרא מבארת לאחר מכן. אז כבר אמרנו, העובר פוסל, הכוונה, בת כהן שנישאת לישראל ומת, אז אם השאיר עובר, העובר פוסל. היא לא חוזרת לאכול בתרומת בית אביה, ואינו מאכיל. אם זה היה הפוך, בת ישראל שנישאת לכהן, אוכלת בתרומה. מת הכהן, חוזרת לבית אביה, והיא מפסיקה לאכול בתרומה. יש לה בנים ממנו, מהכהן, ממשיכה לאכול בתרומה. אין לה בנים, אבל יש עובר. היינו סבורים לומר שהוא מאכיל אותה בתרומה? לא, אינו מאכיל. וכן, היו"ם, מקרה אחר. אישה הייתה נשואה לבעל, והוא מת בלי צאצאים. והיא נופלת לייבום לפני אחיו. גם היבם, אם הוא ישראל והיא כהנת, מכיוון שהיא ממתינה לייבום, היא לא חוזרת לבית אביה לאכול בתרומה. הוא פוסל אותה מלאכול בתרומה כל זמן שהיא ממתינה לייבום. ולא מאכילים. דהיינו, אם היא בת ישראל שהייתה נשואה לכהן ואכלה בתרומה וכעת הוא מת ולא השאיר צאצאים ונופלת לאיבום לפני אחיו שהוא גם כהן הוא לא מאכיל אותה בתרומה עד שהוא מייבם אותה וכן האירוסין אותו דבר פוסל ולא מאכיל פוסלים ולא מאכילים מה זאת אומרת? אם היא בת כהן שהתקדשה לישראל, היא כבר לא אוכלת בתרומה. ומצד שני, אם זה בת ישראל שהתקדשה לכהן, תקנו חכמים שהיא עדיין לא יכולה לאכול בתרומה. אינו מאכיל. וכן החירש. גם הוא פוסל בת כהן שנישאת לחירש, כוונה שאינו שומע ואינו מדבר. היא לא יכולה יותר לאכול בתרומה. ומצד שני, אם היא בת ישראל שנישאת לכהן חירש, הוא לא מאכיל אותה בתרומה. וכן, בין תשע שנים ויום אחד. דף ס"ח, הגמרא מבארת, שלפי דעת אביי, מדברים כאן, יבמה שנפלה לייבום לפני אבם בין תשע שנים ויום אחד. קטן. מהתורה הוא קונה אותה. אבל מדרבנן, היא לא אוכלת בתרומה, עם היבם שלה הוא כהן והיא בת ישראל. וכל שכן, אם מדובר כאן, שהיא בת כהן שנפלה לפני יבם ישראל, ואיבם אותה, כיוון שמהתורה הוא קנה, בוודאי שהוא פוסל אותה. פוסלים ולא מאכילים. זה ההסבר של אביי. רבא מסביר שם שמדברים פה בכלל על מקרה אחר לגמרי. מדברים כאן על אחד שהוא פסול לבוא בקהל. אדם ש... שהיה אסור לו להתחתן עם האישה הזאת. וכשהוא מתחתן איתה, הוא פוסל אותה. אם היא כהנת, מאכילת תרומה. ואם זה לוויה או ישראלית, הוא פוסל אותה מלה, מלהינשא לכהן. אז אם זה בת תשע שנים, בן תשע שנים ויום אחד, כל אחד מאלה פוסלין. כל אחד מהפסולים לבוא בקהל שבעל כהנת על בת ישראל פוסל אותה מתרומה או מלהינשא לכהן. ובוודאי לא מאכילין. גם כאן, בכל מקרה, בין תשע שנים ויום אחד, אנחנו, אנחנו אומרים, שמה שכתוב גם פוסלים וגם לא מאכילים, עיקר החידוש זה על המקרים הראשונים. כי לפי אביי, שמדברים כאן על בין תשע שנים ויום אחד שייבם, החידוש הוא שאינו מאכיל בתרומה. אפילו שהוא כהן, ומהתורה הייבום שלו מועיל, תקנו חכמים שהוא לא מאכיל בתרומה. זה שהוא פוסל אם הוא ישראל והיא בת כהן, בוודאי שהוא פוסל אותה, כי מהתורה הנישואין קנו. אז כאן החידוש פה זה ה... היה... שהוא, שהוא אינו מאכיל. ולפי רבא, כשמדברים פה בין תשע שנים ויום אחד, הכוונה שהוא פסול לבוא בקהל שפוסל את אותה, איש, את אותה אישה, אם היא כהנת מתרומה ואם היא לביאה או ישראלית מלהינשא לכהן, החידוש כאן שהוא פוסל. זה שהוא לא מאכיל אותה בתרומה זה פשוט. ומה שכתוב לא מכלים זה הולך על הדוגמאות הראשונות של עובר, יוון, מרוסין, חירש. ממשיכה המשנה. במקרה שזה ספק שהוא בן תשע שנים ויום אחד, ספק שאינו בן תשע שנים ויום אחד, אנחנו מחמירים כמו שהוא כבר בן תשע שנים ויום אחד, ספק אם הוא הביא שתי שערות, וספק שהוא לא הביא שתי שערות, כאן אנחנו מדברים על האירוסין, אישה שהתקדשה, אז אם הבעל הוא כבר הביא סימנים של שתי שערות, אז הקידושין תפסו, אם הוא עדיין לא הביא שתי שערות, הקידושין לא תפסו, אם יש ספק, אז אנחנו מחמירים שאם זה בת כהן הוא פוסל אותה מהתרומה כי בספק מהתורה מחמירים. כיוון שדיברנו פה שני מקרים שבספק מחמירים גם ספק בין תשע ויום אחד ספק שאינו מחמירים וגם בספק הביא שתי שערות ספק שלא הביא מחמירים הביאה המשנה למקרה שלישי שיש ספק במחמירים. היה אדם נשוי לשתי נשים אישה אחת מהשוק רגילה אישה לא קשורה למשפחה שלו אישה רגילה ואישה שנייה הוא התחתן עם אחיינית שלו, בת של אחיו. ולא היה לו בנים, לא היה לו צאצאים. והוא היה באיזה מקום, לא עלינו, נפל הבית עליו ועל אחת מנשותיו, שהיא בדיוק בת אחיו. שניהם מתו. עכשיו, ואין ידוע איזה מת ראשון. אם הבעל מת ראשון, וכשהוא מת, אשתו הייתה בחיים. אם כן, יוצא שכשהוא מת שתי נשותיו, נפלו לייבום לפני אחיו. אבל אחת מהן היא בת אחיו, הוא לא יכול לייבם אותה. אמרנו במשנה בתחילת המסכת, שאחת מהנשים שפטורה כמובן מייבום וחליצה ופוטרת גם את האישה הנוספת שאיתה יצרתה, זה בתו. מכיוון שהן שתיהן נפלות לייבום לפני האח, ואחת מהן היא בתו. אם היא מתה אחרי הבעל, נמצא אם כן שגם כשהיא מתה, צרתה פטורה מיבום וחליצה, כי כשהבעל מת, שתי הנשים היו חיות עדיין, כי בת אחיו מתה אחר כך, אבל כשהוא מת, בת אחיו נפלה ליבום לפני אחיו, ומכיוון שהוא לא מייבם אותה, כי אסורה עליו ערווה, אז גם צרת הערווה פטורה, שתיהן פטורות. ואם קודם כל מתה, אשתו שהיא בת אחיו, ורק אחר כך הוא מת. אז כשהוא מת, הייתה לו רק אישה אחת שנופלת ליבום לפני אחיו, שהיא לא ביתו. אז אם כן, היא חייבת, היא הייתה מורה, היא חייבת ביבום וחליצה. אבל מכיוון שיש ספק, מחמירים. צרתה חולצת על הצד שהיא חייבת בחליצה. שאולי האישה השנייה מתה לפני בעלה, ואם כן היא היחידה שנופלת ליבום לפני היוון. מצד שני לא מתייבמת על הצד שאולי הבעל מת קודם ואז אם כן יוצא שאשתו הייתה אז בחיים והיא גם כן נפלה לאיבום לפני, לפני אביה מכיוון שהיא פטורה מאיבום מחליצה היא פוטרת גם את שרתה לכן אסורה להתייבם אז היא לא מתייבמת אבל מחמירים שהיא חולצת למדנו במשנה חמישה מקרים שאדם פוסל ואינו מאכיל הגמרא מבארת כל אחד מהם. נעסוק היום בשלושה מהם, ובעזרת השם בשיעור הבא, בשניים הנוספים. העובר פוסל ואינו מאכיל. היא בת כהן שנישאת לישראל היא, והוא מת כל מנשהו היה חי. אז בת כהן, מכיוון שנשואה לישראל, לא אוכלת בתרומה. אבל ברגע שהוא מת, אם אין לה בנים ממנו, חוזרת לבית אביה, אוכלת בתרומה. אבל אם הוא השאיר אותה מעוברת, העובר פסיל לה מלאכול בתרומה, כי הפסוק אומר, שאם בת כהן נשואה לישראל, כי תהיה לאיש זר, היא בתרומת הקודשים לא תאכל. אבל אם הוא מת, ובת כהן כי תהיה אלמנה מש... או גרושה, וזרע אין לה, אז ושבה אל בית אביה כנעוריה. מלחם אביה תאכל, היא יכולה לאכול תרומה. אבל כאן היא לא חוזרת כנעוריה, היא חוזרת מעוברת, פרט לא לכן היא לא אוכלת בתרומה. והיא בת ישראל שנישאת לכהני, שברגע שנישאת לכהני היא יכולה לאכול בתרומה, אם הוא מת, אז... אז היא חוזרת לבית אביה ולא יכולה יותר לאכול בתרומה. אם יש לה בנים ממנו, היא ממשיכה לאכול בתרומה מחמת הבנים. ואם הוא השאיר אותה מעוברת, אנחנו לא מחשיבים את זה כמו שיש לה כעת בנים, ולא מאכיל לה. לא. כי הפסוק אומר, ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו, דורשים הם יאכילו בלחמו. הם יאכילו את האם בלחמו. אבל דווקא כשהוא נולד, ילוד מאכיל. שאינו ילוד, אז כל זמן שהוא לא נולד, אינו מאכיל. עוד למדנו במשנה היאבם, פוסל ואינו מאכיל. והגמרא מבארת. היא בת כהן שנישאת לישראל היא, ולא היו לו צאצאים, והיא נופלת ליבום לפני אחיו הישראל. אז, אפילו שהיא עדיין לא קיבלה ייבום, פסיל לה מלחזור לבית אביה לאכול בתרומה. כי הפסוק אומר שכדי שתוכל לחזור לבית אביה לאכול בתרומה, ושבה אל בית אביה. פרט לשומרת יבם, שהיא לא שבה אל בית אביה, כי היא עדיין ממתינה ליבום. והיא בת ישראל שנישאת לכהן היא, והוא מת. אז היא אמורה, לח... היא אמורה, אולי היא עדיין מח... קשורה ל... ליבם, אז אולי מחמת היוום יכולה להמשיך לאכול בתרומה, כי הוא הרי גם כהן, לא, לא מאכילה. למה? כדי שהיא היא תאכל בתרומה, מחמת בעלה, כתוב שצריך שזה יהיה קניין כספו של הכהן, הוא יאכל בו. אמר רחמנא, והאה, היוומה הזאת זה לא קניין כספו של היבם, אלא קניין דאחיו הוא. זה מה שגורם שהיא תהיה אגודה ביבם. ולכן כל זמן שהיא ממתינה ליבום, היא לא יכולה לאכול בתרומה מחמת היוום הכהן. עוד למדנו במשנה, והאירוסין, זאת אומרת, אדם קידש אישה, פוסל ואינו מאכיל. מתי זה פוסל? היא בת כהן שקיבלה קידושין, התקדשה לישראל, היא, אז זה שהוא קידש אותה, פסיל לה. הוא פוסל אותה מלהמשיך לאכול תרומת בית אביה, כי כעת נאמר, כי תהיה לאיש זר, יש כאן הוויה, דא קניה בהוויה, הוא קנה אותה בקידושין. והיא בת ישראל שהתקדשה לכהן, היא מהתורה זה לקניין כספו והיא אוכלת בתרומה, אבל לא מאכיל לה לא, משום דאולה, שאולה פירש את הגזרה למה ת, חכמים תיקנו, שבת ישראל שהתקדשה לכהן לא יכולה עדיין לאכול בתרומה עד שהיא נישאת, כי כל זמן שהיא רק מאורסת, היא עדיין נמצאת בבית אביה. זה הרי ההבדל בין מאורסת לנשואה. בזמן המשנה והתלמוד היו מקדשים ולאחר תקופה עושים את הנישואין. אנחנו עושים קידושין ונישואין יחד, על ידי... קידושין על ידי טבעת ונישואין על ידי חופה, כדי שלוקח החתן את הכלה לביתו. אבל בזמן המשנה והתלמוד זה היה שני זמנים אחרים. מה ההבדל בין הקידושין לבין הנישואין? קידושין היא עדיין נשארת בבית אביה, ונישואין שהיא כבר הולכת לבית בעלה. מכיוון שבבית אביה אם היא תאכל בתרומה, שמא אם יזגו לה כוס של תרומה, כוס יין של תרומה בבית אביה. והיא אחיה ואחיותיה לשתות מהיין הזה כי היא עדיין נמצאת איתם בבית. לכן תקנו חכמים שכל זמן שהיא עדיין לא נשואה היא לא אוכלת בתרומה. עד כאן דף ס"ז.